אלוהים, זה מצמרר. אנחנו מדברים על ממצא נדיר ביותר, כמותו לא נתגלה בארץ ישראל מעולם. 4 חרבות שהשתמרו בצורה מדהימה, גם מבחינת מצב המתכת, ידיות האחיזה, גם הנדנים. רואים את הלהבים בשימור מדהים, שאפשר לחשוב שאפשר להשתמש בהם גם כרגע, גם 2000 שנה אחרי שחישלו אותה. רק בן אדם סקרן, עכבר מערות, יכול היה להזדחל לסדק הזה ולמצוא את זה, פשוט לא להאמין. כשסיפרנו לחבר'ה של הסקר, של סקר מערות מדבר יהודה, שהמערה יש בה עוד סודות לגלות, חזרנו, והחרבות האלה יצאו מהקיר. מה שנעשה במדבר יהודה זה סקר שנעשה בשיתוף פעולה עם משרד מורשת ועם המנהל האזרחי, קמ"ט ארכיאולוגיה. לא ציפינו בחלומות בלילה שנגיע למערה כזאת ונמצא מטמון כזה, פשוט מטורף. זה היה נראה כמו איזה ערימת ספרים, אבל חרבות. תחושה של, לא יודע מה, זיקוקי דינור, זה היה מלהיב בצורה לא נורמלית. ובעצם כשזה יצא זה היה מטורף. יואו, איזה יופי. אנחנו יודעים את הסיפורים מההיסטוריה, אבל לראות את הממצא הזה זה לראות את ההיסטוריה מול העיניים שלנו, את מה שקרה באמת. אתה פשוט חש ומבין שאתה נוגע בסיפור, כי פה אתה מוצא ממצא שאתה מבין את הסיפור שלו. מה זה? מה זה? וואו! אתה רואה את החרבות האלה, אתה יכול לראות בעיניים מורד. אתה יכול לראות בעיניים חייל רומאי, לדמיין אותם, מסתכלים עליך בחזרה. לשבת בגובה כזה מעל הים במצוק, ולהסתכל למטה ולראות את התמונה ההיסטורית שראו פה אנשים שישבו פה בזמן מרד בר כוכבא, זה מאוד מרגש בהחלט. כנראה מדובר בסליק של כלי נשק שנגנבו או נלקחו כשלל במהלך מרד בר כוכבא. ממצא באמת נדיר בקנה מידה בינלאומי, שבעצם ישפוך אור על הרגעים האחרונים של המלחמה של המורדים היהודים כנגד הצבא הרומי במהלך מרד בר כוכבא.